أنا دانييل سابان، خلقت في غردايا، جيت مزاب في الجزائر وجينا لإسرائيل قبل 57 عام. أنا ساكن في روشلايم وتاني فرح، شكرا لله. غردايا نمتت إتانو كل الزمان، هي هولخت إتي لأن شاني هولخ، أنا بوجش أوتا بكل الفرياتيوت. ראיתי חיים של דו-קיום, של שכנות טובה, של נכונות, איך אומרים, לסייע, לתמוך, לעזור. סיפרתי לך קודם שסבתא שלי העיוורת הייתה סוחרת איתם במרבדים ומוכרת להם מרבדים, והכל היה בתשלומים ואף פעם לא רימו אותה. בעיירה קסומה שקראו לה גרדיה, אבל היה בה גם צביון של חיים יהודים, ערבים, שוק ערבי, מגרש כדורסל שהצרפתים הקימו, בית ספר צרפתי, בית חולים צרפתי, הנגריה הגדולה איפה שאבא שלי עבד. 130 אלף יהודים התחלקו, הייתי אומר ככה, 30 אלף בווהרן, 30 אלף באלג'יר, 20 אלף בקונסטנטין, והיתר היו פזורים בערים כמו טוגור, טוארגלה, אפלו, ג'לפה, והדרום הדרום שזה אנחנו, גרדיה, אנחנו הייתי אומר היהודים הכי דרומיים, היינו שם איזה קרוב ל-1800-2000. זו יהדות שהייתה מבוזרת, לא היה איזה מין תלכיד. אלה שהיו בצפון, למעשה, הם היו יותר צרפתים יהודים אלג'יראים מאשר יהודים אלג'יראים. במובן שהם, התרבות הצרפתית שבעקבות צו קרמיה, שנתן אזרחות ליהודים ב-1870, ועכשיו מלאו לזה 150 שנה, השינוי התחולל ברמות גבוהות מאוד, ואנשים עברו מהר מאוד מתפקידים, מעיסוקים של מלאכה, מסחר, זעיר וכו', למקצועות חופשיים של רפואה, עורכי דין, רופא שיניים, מהנדסים, והם השתלבו יפה מאוד במרקם של הניהול האדמיניסטרציה של צרפת עד ליום העזיבה. מהרגע שדגול עלה בשנת 58, והתחילו להבחין שהנה, זה הולך לקראת עצמאות, התחילו כבר ההתארגנות שלהם לקראת מדינה, ואז עלתה שאלה מה אנחנו עושים עם היהודים. היום, בדיעבד, אני יודע שהם פנו לקהילות היהודיות, לארגון הקהילות היהודיות, ואמרו להם, תדעו לכם, אתם לא עזרתם לנו, לא תמכתם במאבק שלנו, אתם גם אזרחים צרפתים, אז מי שמחליט להישאר פה, זה עלול להיות על אחריותו. אז מהר מאוד הייתה התארגנות של היהודים להבין שאם נשאר זה יכול להיות סכנה קיומית. לא הספקתי אפילו להגיד שלום לחברים. לא הבנתי שזה בעצם הפעם האחרונה שראיתי אותם. את כל חברי הילדות שלי, מאז לא ראיתי אותם. ואז הלכנו הביתה, מהומת עולמים. מה אורזים? איפה אורזים? אין מזוודות. אלתרו כל מיני בסוף. שתי מזוודות, שני תיק ומשהו, ועוד איזה סלסלה גדולה, מלאת לחם, אפול לחם, והסלסלה הזאת הלכה איתנו עד מרסיי. הלבישו אותנו בחליפות, חליפות צמר, בחום של המדבר, במטוס. התבשלנו, זאת הייתה אחת הטיסות, זאת הייתה הטיסה הראשונה בחיים שלי, והטיסה שהייתה הסיוט הכי גדול. יש ידיעה שיש רסיסים קטנים של יהודים, לא קהילות, שישנם שם, הייתי אומר, הייתי בסוג של מחתרת. לא מבליטים את היהודיות שלהם. מסלול חיה במשרד החוץ היה במסלול האיברו-אמריקאי. אז יצאתי שגריר לאקוודור, נגלה ראשונה, שגריר קוסטריקה ושגריר לרפובליקה דומיניקנית. גם כשהייתי דיפלומט וגם היום כשאנחנו מארחים, הזמנו תמיד אנשים ותמיד כללנו את המרכיבים האלה של הקוסקוס, של המעקודה, של הצ'ישה, הספנג', אבל הספנג' של גרדיה זה ספנג' מיוחד, אני יודע, אולי אותו דבר, כמו כל צפון אפריקה, אבל כל אחד עם הטעם של הילדות שלו. אנריקו מסיאס הוא היה חלק מהנוף של הקליטה שלנו בארץ. התקליטים שלו, השירים הראשונים שלו, טועה פריטי מפרי דון טברה, סולי דמון פאי פרדי, כאן בארץ, כל אימת שהוא בא לכאן, יש הסתערות על הכרטיסים, האולמות מלאים. יש עכשיו בארץ קבוצת ווטסאפ של יהודי אלג'יריה, יש קרוב ל-3,000 רשומים.
אני נכנסתי להם רק בזמן האחרון, במסגרת העבודה שאני עושה, עבודת גמר שאני עושה למלווי קבוצות לחול, לטיול באלג'יריה. חיפושים של שמות, של קרובי משפחה, של שכנים, של אנשים, זה אתר שיכול להיות מעניין מאוד גם לאלג'יראים רגילים שנמצאים בצרפת או באלג'יריה עצמה, כדי להתחבר עוד פעם לאותם יהודים שפעם יישו ויחיו והניפו את הכלכלה. אני חושב שאלג'יריה נמצאת בתהליך של כניסה לעולם של הכלכלה הגלובלית. כולם אומרים שיש להם פוטנציאל תיירותי פנטסטי, מדהים. לא יכול להיות שבשנה יהיו להם 4 מיליון תיירים, שמיליון וחצי מהם זה אולי אלג'יראים עצמם שבאים לביקורי משפחות. שזה כניסה כאילו תייר בסטטיסטיקה, אבל זה לא תייר ממש. והשכנה שלהם ממערב, מרוקו, אני מדבר על 14 מיליון תיירים בשנה. אם היו יהודי אלג'יריה נשארים ולא היו חלילה חוששים שיפגעו, אלג'יריה עם העולם היהודי הייתה יכולה להיות במקום אחר היום בכלכלה שלה, בהתפתחות החברתית שלה, בהתפתחות התרבותית שלה. החמיצו את זה, כמו שספרד בשעתו גרשה את היהודים ב-1492, והצטערה. אילו הייתה לי אפשרות לעלות על מטוס, להגיע לביקור בגרדיה, הדבר הראשון שהייתי עושה הולך לראות מה קרה עם הבית שלנו ואיך נראה בית הכנסת שעל ידו. זה היה המרחב איפה שהילדות שלי, ברור שהייתי רוצה לבקר בבית הספר שלמדתי, אבל בספר הצרפתי. הייתי הולך לנגריה איפה שאבא שלי עבד וחתך את האצבעות שלו.